הצעה מטורפת אתם הולכים לקבל בסרטון הזה. אז היום אנחנו הולכים לדבר על הדרכות פרטיות ממני, מהפסיכופת הזה מאחורי המסך, ממני, ממשוק הזה. טוב, אז שימו לב, לפני שבכלל נתחיל לדבר קצת על הדרכות פרטיות ולמי זה מתאים, כמה זה עולה, מה קורה, אני מאוד מאוד אשמח וריחים. קודם כל, תירשמו לערוץ היוטיוב שלי, תלחצו על הפעמון, תרסקו את כפתור הלייק ותגיבו לי שיסתיים הסרטון אם אהבתם או לא, וחשוב להישאר בסרטון הזה עד הסוף, כי זה באמת הצעה מטורפת. אז תראו, כמו שאתם יודעים, יש לי קורס, אני לא עושה הדרכות כבר שנתיים פלוס, ויצא לי ככה במקרה, אני משתף אתכם לעשות הדרכה למישהו שבאמת התחנן, שאני אעשה לו הדרכה בשבוע האחרון, וקלטתי כמה שכיף לי, וזה משמח אותי ברמות מטורפות לראות את הבן אדם מחוץ למסך, בזום, נהנה ומחייך ומצליח ושמח, וזה פשוט גרם לי לשמחה אדירה. ואני יכול להגיד לכם שכן, שנתיים פלוס לא עשיתי הדרכות לאף אחד, והחלטתי לחזור ולעשות הדרכות, אז זה מטורף. אז מה אתם בכלל יכולים לקבל פה? דבר ראשון, הדרכה אחד על אחד איתי שבה נפתור את כל הבעיות שלכם. עכשיו שימו לב, למי הסרטון הזה מיועד? זה מיועד למי שלא מצליח למכור, למי שכבר ניסה את כל השיטות שבעולם, למי שקנה את כל הקורסים שבעולם ולא מצליח, שעבר מבן אדם לבן אדם, לשיטה לשיטה, ופשוט לא מצליח. אתם, החקר שוק שלכם לקוי, אתם לא מצליחים לדייק במציאת המוצרים, אתם לא, אין לכם אסטרטגיה, אתם פשוט קופצים מדבר לדבר, ואתם לא יודעים מה לעשות. אני מאמין שכל מי שרואה את זה עכשיו אומר, טוב, לידור, די, אני השתגעתי, אני עשיתי הכל, עשיתי הכל, אבל אני לא מצליח, אני מצליח. כן. תעזור לי, תפקס אותי, ופה אני נכנס לתמונה, לעזור לכם באמת. אתם הולכים ללמוד גם את כל הסודות שאין בקורס שלי. יש בקורס שלי סודות מדהימים, אבל יש דברים שאני מלמד אך ורק אחד על אחד, אני גם חותם סודיות עם אנשים, כי זה שיטות שעזרו לי להסיר הרבה מאוד כסף באיביי. אז חברים, בואו נמשיך לסרטון, בואו נמשיך, הווה, הווה. אז מה המחיר? תכלס, אמיתי, אני לוקח 500 שקלים לשעה. אני מעריך את הזמן שלי אפילו בהרבה יותר מ-500 שקלים לשעה, אבל לתקופת הזמן הקרובה, לזמן מוגבל בהחלט, אני לא מחרטט פה אף אחד, אתם יכולים לבדוק אותי. אני הולך לעשות את זה ב-200 שקלים בלבד, שסיפרתי את זה לחברים שלי בתחום, פשוט התחילו לצחוק עליי, אמרו לי, מה, אתה רציני? זה בזבוז זמן, זה כלום כסף, מה אתה עושה? אבל אמרתי להם, אני מרגיש שאני פשוט רוצה לעזור לכמה שיותר אנשים, ואני לא יכול לדרוש מכולם את המחיר הזה שעולה 500 שקלים, אז תראו, זה הולך להיות ממש לתקופה הקרובה בלבד, ויש מצב גדול מאוד שאני אפסיק לגמרי לכל החיים לעשות את ההדרכות האלה. אני באמת אומר את זה, אני לא יודע אם אני בכלל אמשיך את זה. אז תנצלו את זה כל עוד זה קיים. אני במקומכם עושה את זה עכשיו, מדבר איתי עכשיו, יוצר איתי קשר עכשיו ועושה את זה, וכמובן, זה שעה שלמה, זה לא איזה שעת לימוד, חצי שעה, 40 דקות, לא. אכפת לי מכם, ואם אפילו נצטרך עוד כמה דקות, אני אוסיף, כדבר שהכי חשוב לי, אני באמת אומר את זה, הנה, עם יד על הלב, תרתי משמע, אני רוצה שתצליחו, אני רוצה לראות את החיוך שלכם, זה מה שמעניין אותי. תאמינו לי. עכשיו, למי זה מתאים? זה לא מתאים למי שעכשיו מעמד חשבון פיוניר. אני, אין לי כוח להתעסק בדברים האלה. זה פחות, זה משעמם אותי לעזור למישהו בתחילה דרכו, שהוא רק יהיה למוצר מהבית. אני מחפש אנשים שהתחילו דרופ. מה זה אומר? העלו כבר את המוצר הראשון. לא מעבר לכך. לא חייבים להיות עם 20 חשבונות, לא חייב להיות 7 שנים בתחום, לא. אפילו חודש בתחום והעליתם מוצר 2-3, גם זה בסדר, וזה אפילו עוד יותר טוב שתפנו אליי שאתם בתחילה דרככם בדרופ, מאשר שאתם כבר בדרופ כבר כמה זמן. ולמה אני אומר את זה? כי אם עכשיו נצליח לאתר את הבעיה, אתם לא תבזבזו זמן ותתחנו מים חודשים, אם לא שנים, על שיטות שלא עובדות. נתפוס את זה עכשיו, כי חבל לנו על הזמן שלכם ועל הכסף שתשקיעו. אז זה עכשיו, אז זה בעצם האנשים, זה לאנשים שרוצים לקצר משמעותית את הדרך שלהם להצלחה במסחר באיבאי, ורעבים בלבד, אני רוצה ללמד את מי שרוצה להצליח, מי שלא רוצה לעזור לעצמו, אל תפנו אליי בכלל, לא לבזבז לי את הזמן, אני רוצה שתצליחו, אני לא רוצה שיהיה לכם כיף בשיעור רק, תצליחו, תבואו אליי רעבים, תחשבו מה העולם האמיתי שלכם ותבואו אליי אחרי זה. עכשיו שימו לב לחבילות שלי, שיעור אחד עולה 200 שקלים.
שני שיעורים, אתם מקבלים פה הנחה, זה יוצא 380 שקלים, ושלושה שיעורים ב-550. אם עד לא מזמן שיעור אחד עלה 500, היום שלושה שיעורים עולים 550, זה פשוט מבצע פסיכי, יכול להיות שאולי ניתן אפילו עוד הנחה, אם נעשה 4 או 5, חשוב לי לציין, זה תשלום מראש, בגלל זה אתם תקבלו את ההנחה. בסדר? חשוב מאוד להדגיש את זה. אז תנצלו. איך פונים אליי? זה המספר, פשוט תנסו לי בוואטסאפ למספר 052-429-7466 וואטסאפ, לא להתקשר לשם, וזהו. אז דברו איתי חברים, אני כאן לעזור לכם, אני אוהב אתכם, אהבת אמת, שרק תעלו, רק תצליחו, וכמובן גם אם אתם לא רוצים שיעור פרטי וראיתם את הסרטון הזה, אתם יותר ממוזמנים פשוט לדבר איתי באינסטגרם, בפייסבוק, בוואטסאפ, לייעוץ חינם, מכל דבר שרק תרצו, גם בערוץ שלי בתחתית כל סרטון, שנייה רגע נראה את זה, הנה אתם יכולים לראות שגם פה בתחתית כל סרטון יש לכם פה לינק לאינסטגרם, קורסים חינמים, אתם יודעים, למתחילים בעיקר, ייעוץ חינמי, כל כך הרבה דברים שיכולים לעזור לכם, אוהב אתכם, אהבת אמת, תודה רבה לכם על הכל, על הזמן שאתם משקיעים בלראות אותי, ובעצמכם, ביי.